שלום לכם צופים יקרים, קנדי, והיום אנחנו בעוד פרק של איך להוריד מוצר שלא העליתי די הרבה זמן, והיום אנחנו נלמד איך להוריד Battlefield 4. אוקיי, אז לפני שאנחנו מתחילים, קודם תיכנסו לגוגל. אתם רוצים לרשום יוטורנט, לוחצים על www.utorrent.com ודאונלוד בווינדוס. תורידו את הבילד הזה, ואז אנחנו רוצים להיכנס עוד פעם לגוגל, ואנחנו רוצים לכתוב power ISO, נכנסים ל-cine.com, ואנחנו מורידים power ISO. עכשיו שיש לנו את שני אלה, אגב, אחרי שאתם מורידים power ISO אתם צריכים לכבות ולהדליק מחדש את המחשב, אחרת זה לא יעבוד. אז יש לנו פה את ה-Battlefield, אנחנו רואים שיש על זה 0 אזורים, למרות שזה לא נכון. יש את זה אפילו די הרבה, כי זה כתוב שיש 53 תקופות, יש רק 2. כי כתוב, צריך יותר אזורים, וכתוב שזה עובד מעולה. אז אני די שמח על זה, למרות שאני כבר יודע איך להוריד. אז אתם תעשו כן, כאילו אשר אני אעשה לא. אנחנו עושים על זה פעמיים, המשך. ואז יש לנו את שלושת הדברים האלה, הכי חשובים. אנחנו רוצים להיכנס לזה, 1, power ISO, שים פה, רואה שזה ישנה לבטלפילד 4. אוקיי, למרות שכבר לי זה היה, כי אני רק הורדתי את זה ואז הייתי צריך למחוק. אז אלה הקבצים שאיתם זה מוריד. הדיסק הראשון זה רק עד 17, ועד הדיסק השלישי זה צריך להגיע ל-17 חלקים. בסדר? אז זה מגיע מפארט 1 עד פארט 17. דיסק כזה, עד שנצטרך להחליף דיסק. טוב, בסדר. אז אתם תרצו לשים English, וזו הורדה שאני מאוד אוהב. פשוט תלכו למחשב זה, לכונן שלכם, Games, יש כבר תיקייה מיוחדת בשביל זה, ואישור. עכשיו זה מוריד לנו לזה, ותלחצו install, כן. אוקיי, זה התחיל להוריד. עכשיו זה הוריד כל חלק, עד שזה יגיע ל-17. כפי שאתם רואים, חכו שנייה. טוב, בסדר, אז כן, waiting accept info, לא. עכשיו זה מחכה כאילו לפארט 2, עד שזה יגיע ל-17. אז נתראה שזה יבקש את הדיסק השני, ביי. אוקיי, חזרתי, הוא מבקש עכשיו את הדיסק השני, אז היינו פה. אנחנו הולכים ל-DVD 2. קוראים את זה power ISO, set number of drive. moth image to drive, סליחה. מחכים קצת, ויש לנו את זה. ועכשיו אישור, וזה ממשיך. נראה שזה מבקש את החלק השלישי. דרך אגב, זה מגיע לפארט 34. בפארט 3 זה יגיע, בדיסק 3 זה יגיע לפארט 50. נתראה אחרי שזה מבקש את הדיסק השלישי. אוקיי, חזרתי, מבקש את החלק השלישי. בואו ניתן לו את החלק השלישי. אותו דבר, לחכות קצת עד שהדבר הזה כבר יסתיים, ויש לנו פה את החלק השלישי עד 50, ואנחנו בינתיים ב-35, ויש לנו את הקראק.
אז כן, בסדר. אז אפשר להמשיך. כשזה יגיע ל-50 אני אמשיך, אני כאילו ההורדה תסתיים, אז יאללה ביי. אוקיי, ההורדה הסתיימה, אחרי זה ייתן לכם סוג של להתקין עוד תוכנה מסוימת. אתם צריכים ללחוץ yes, ואז זה יקרה. אנחנו נחכה עד שזה יסיים. אוקיי, זה סיים, אז פשוט תעשו exit, וזהו, המשחק הושלם לגמרי. עכשיו כל מה שאתם רוצים זה רק לפרוץ את המשחק. תיכנסו לתיקיית קראק, תסמנו את כל זה, העתק. עכשיו תיכנסו למקום שבו הורדתם את המשחק, לא משנה מה, איפה, וזה התיקייה. תעשו הדבק, כן? ועכשיו יש לנו את שני אלה. אתם רוצים לתיק הזה, שלח אל שולחן העבודה, זו קיצור דרך. עכשיו יש לנו את זה. אנחנו רוצים לשנות לזה בשם, אם אתם רוצים, נקרא לזה פשוט אקרא לזה .exe, נראה לי. לא, אני לא יכול לכתוב. נקרא לזה bf. זה הכל, ונתראה במשחק. יאללה ביי. טוב, אז זה המשחק, הוא עובד בסדר לגמרי, הגרפיקה שלו פשוט מעולה. פשוט תלחצו על קמפיין, מצטער שאין מולטיפלייר, לא נראה כאילו אפשר לעשות את זה. ונתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.